אוקיי, אתה בעד להמשיך עם הלחימה בעזה או לעשות הפסקת אש? אני בעד לעשות כמו שהממשלה אומרת. מה שצריך לעשות, העורף יהיה חזק, העורף יעמוד והעורף יהיה איתן. מה שהממשלה תרצה מאיתנו לעשות, האם להמשיך ולשבת במקלטים, האם להמשיך לשבת פה ולשבת שם, אנחנו נעשה. הכל כפוף להוראות הממשלה. אני חושב שאם לעצור עכשיו את הלחימה זה לא מוסרי כלפי החיילים שלנו, כלפי העם שלנו, העם שלנו שיושב שם בדרום, העם שלנו שיושב פה אפילו ברחובות שאנחנו חוטפים טילים. בכל הארץ אנחנו כלפי כל העולמים, מה ההיגיון להתחיל עכשיו, הגענו להישגים, ועכשיו להפסיק את הדבר הזה, אני חושב שזה צריך לגנוז את מי שאומר. מה שצריך לעשות, צריך להביא שקט למדינה. זאת התשובה היותר ברורה והכי בטוחה. להפסיק או לא להפסיק, זה הכל תלוי במה שהחבר'ה שלנו עושים וגורמים לעשות. אוקיי, תודה רבה. אתה בעד לעשות הפסקת אש בעזה? לא. או להמשיך את המלחמה? להמשיך את המלחמה, ולא בדרך שלהם, בדרך של מחשבה. לא בדרך טנקים, לא בדרך יריות, לא בדרך זה. יש דרך אחרת שאפשר לעשות אותו, דוגמה עדי הים. להעביר ים דרך אחד המערות, והמים של הים מחלחלים כל התעלות, ועדי זה אפשר לדעת את הקצה השני שיוצא המים, עדי זה אפשר לדעת את הקצה השני. היום אנשים מחפשים איפה הקצה השני של המערה, כן? אפשר לדעת, אבל עדי הים שמחלחל בפנים עוברים לכל הפתחים וגם יכולים לדעת איפה גם יוצא הקצה השנייה. אני מתנגד ליציאה מעזה כרגע. אמורים להמשיך את העבודה. החבר'ה שלנו שם נמצאים, הקריבו את החיים שלהם. דם של החיילים שלנו לא נשפך לשווא. דבר נוסף, כל תושבי עוטף עזה צריכים לחיות שם בשקט ולא לחטוף פצמ"רים לאורך כל ה-14 שנה האחרונות. מה שאנשים במרכז הארץ אנחנו למעשה סופגים את זה כרגע, ואנחנו קשה לנו להתמודד, אין התמודדות עם זה יום לאורך כל השנים האלה, זה אמור להיפסק. הגיע הזמן שיחסלו את כל הנושא הזה של הרקטות ברצועת עזה, יחסלו את המנהרות עד הסוף, ורק לאחר שמסיימים את העבודה, כן, יש לצאת מרצועת עזה, אין לחזור לרצועת עזה, להקים יישובים מחדש, מה שחלק מהאנשים אומרים, אבל כן לסיים את העבודה מה שמך? אסתר. האם את חושבת שצריך לעשות עכשיו הפסקת אש או הפסקת אש או להמשיך את הלחימה? להמשיך את הלחימה. למה? לגמור אותה עד הסוף. את בעד הפסקת אש או בעד להמשיך עם מלחמה בעזה? ככה, מצד אחד אני כן בעד הפסקת שלנו. הייתי רוצה שהם יצאו החוצה גם אחי שמה. ומצד שני לא, כי כן צריך להרוס את זה מהשורש. אם לא, זה ימשיך להתקיים תמיד. אוקיי. את בעד להמשיך עם מלחמה בעזה או לעשות הפסקת? הפסקת אש עם תנאים מאוד ברורים. מה זאת אומרת? זאת אומרת, לא לתקוף אותנו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לא לאפשר לחמאס להמשיך עם השלטון שלו, להגיד להם זאת אומרת, לבחור מנהיגים יותר טובים מהעם שלנו. אוקיי, תודה רבה.